אנחנו חוזרים עכשיו ליום חמישי שעבר ולאירוע הדריסה של החקלאי עומר זיו. הנה תזכורת קצרה מהרעיון שקיים איתו אמיר איפגי בשבוע שעבר. חזרתי הביתה לפני שעה עם רגל שבורה לאחר יום קשה מאוד שבו נדרסתי על ידי שתי בני מיעוטים שהגיעו לשטח שלי במטרה להשחית. בשבוע האחרון אנחנו חווים התנכלויות והשחתות של רכוש ועצים. במשך כל השבוע חווינו את ההטרדות האלה. היום נתפסו שניים במהלך ביצוע השחתה בשטח. כשהם זיהו אותי ואת רכז הביטחון של היישוב, הם נמלטו מהמקום תוך כדי זה שהם דורסים אותי ופוגעים בטרקטורון שעמד שם. כן, למחרת אותו אירוע התבשרנו כי לאחר שדווקא הדורס התלונן במשטרה, הוחרם נשקו של הרבה של היישוב, אבי קושיקרו. שלום למנהל פעילות השטח של השומר החדש, אורי ספיר, שלום לך. אהלן, שלום. איך קורה דבר כזה? איך יכול להיות שאירוע כזה נגמר בכך שהקורבן הפך להיות החשוב? תראה נועם, זו שאלה שצריך להפנות לגורמי אכיפת החוק במדינת ישראל, בראשן למשטרת ישראל. ממה שאתה יודע ממה שקרה שם? אני יכול, ממה התרחיש שם הוא די ברור. מה שקרה שם זה שמה שקדם לאותו אירוע דריסה זה הקירה של 3,000 עצים שגידל אותו חקלאי. החקלאי פנה אלינו ואנחנו התחלנו כמובן לסייע לו בשמירה על השטח. כן. האירוע מתרחש כאשר הוא מזהה במצלמה שאותם פורעים מגיעים שוב לשטח ומגיע כדי למנוע מהם לעשות את זה. ואז תוך כדי מלטות, תוך קריאות גם וצעקות, הם פשוט דורסים אותו, פוצעים אותו, הוא נשלח לבית חולים. האירוע עצמו מתועד במצלמות, הדריסה? האירוע עצמו, הדריסה לא מתועד במצלמה, ובבית החולים שוב הוא ספג איומים. איך נראה הבסיס לבעיה הגדולה? אני מניח, אם היו מצלמות, כל הטענה שלהם הייתה, היה מתברר שהיא מופרכת לחלוטין, מכיוון שדברים, ככל שהוא מספר, לא אוהב, לא נבראו, לא נשלף נשק, לא קרה שום דבר. אבל אני חושב שהסיפור הזה בעצם משקף תופעה הרבה יותר רחבה. מה? שבה מדינת ישראל מתקשה מאוד, וגם לא עושה די כדי לתת מענה לאותם חקלאים. מה זאת אומרת מדינת ישראל? כי בואו ננסה רגע לחשוב על המנעד הרחב של הסיפור פה. אנחנו מדברים על הנושא הזה רבות. יש למשטרה את היכולת שלה לבצע את האכיפה. בסוף היא צריכה לבוא עם זה לבית המשפט. בית המשפט לא נותן לזה חשיבות כל כך גדולה. החוק לא מייחס לסיפור הזה חשיבות כל כך גדולה. די שולחים את האירוע הזה לדלתן של חברות הביטוח. מה באמת עוד אפשר לעשות? אתה מניח כאן המון הנחות שהן לא בהכרח נכונות. כמו למשל? לעקור עצים של מישהו זבר על החוק, זה פגיעה ברכוש. כן, אבל המשטרה לא מייחסת איזה עבירות ברף הגבוה, בעדיפות שלו. אז אני אומר, אני חושב ששוב, האירוע הזה עולה לכותרות כמו הרבה אירועים אחרים, אבל מהסיבות הלא נכונות. פה קרה אירוע שבו בסוף חקלאי נדרס והגיע לבית החולים והוחרם נשק של רבש, והדבר הזה תופס כותרות. זה דבר שקורה פעם בחודש, פעם בחודשיים. בכל יום מתרחשים עשרות מקרים של פשיעה חקלאית שפשוט לא מטופלים. עכשיו, אם נסתכל על זה בהקשר רחב יותר מאשר הסיפור של עומר, שזה אכן סיפור שהוא באמת מקומם ומרגיז ומדאיג, אבל נסתכל על כל הסיפורים ועל כל האירועים, וננסה לתאר לעצמנו את התמונה הכוללת, אז אני חושב שיש פה מציאות מדהיגה. יש פה מציאות שבה בשטחים הפתוחים במדינת ישראל, שהם רוב השטח של המדינה, יש היעדר משילות. יש לנו בעיה של ריבונות, יש לנו בעיה של משילות, והסיטואציה הזו שבה עבריין יכול לנסות להשתלט על שטח, יכול לתקוף, לדרוס, לסכן חיים של מישהו אחר, לצאת מהאירוע כזה כרגע ללא פגע, ועוד להעיז, להתלונן, ורשויות החוק, במקום שיטפלו אל מול אותו מפגע, אל מול אותו דורס, הם באות ומטפלות באיש שפועל מטעמם בשטח, זו מציאות שאי אפשר להבין אותה. אני רק רוצה לציין כשבסוף, אני חושב שהמשטרה התעשתה והחזירה לרבה שאת הנשק, כרגע הכל שלנו כמו בשלום. אז קודם כל זו בשורה טובה, זה לא ידענו, וטוב שאנחנו מגלים את זה עכשיו. אני רוצה לשאול אותך שאלה באמת לסיום. יש איזושהי אופטימיות, אני עוקב אחרי השומר החדש כבר כמה שנים, עשיתי עליכם לא מעט כתבות, שמעתי את האידיאולוגיה, את הסיפור, את החזון שלכם, ואני חייב להודות שאולי אתם גדלים וקצת מתחזקים, אבל בסוף אנחנו נפגשים על אותו שיח. אני לא משוכנע במה שאתה אומר, ואני אגיד פה כמה דברים. קודם כל, כל הנושא הזה, התודעה הציבורית בבתי הפשיעה החקלאית, לא היה קיים לפני 3 או 4 שנים, כמעט אף אחד לא עסק בזה. מעבר לכך, אנשים לא עסקו בזה. אנחנו מסיימים את שנת 2017 בשבוע הבא, כאשר 53,000 איש הגיעו להתנדב בשומר החדש. בסופו של דבר,
אני מניח שכשאנחנו נביא עוד עשרות אלפים, ונגיע גם נחצה את רף ה-100,000, אנחנו רוצים להיות 300,000 בעוד 5 שנים, זו מסה קריטית שאף אחד לא יכול להתעלם ממנה, והדבר הזה בסופו של דבר יחולל שינוי. אנחנו סמוכים ובטוחים שכך יהיה. פשוט מנצלים פה את הבמה לקרוא לכל הציבור להצטרף אלינו, כי זו אחת המשימות החשובות ביותר. מי שחי מעל פרדסים ורואה לא מעט פשיעה מתחת לבית, שכנעת אותי אפילו לחשוב ולבוא ולהתנדב. תודה רבה לך. אנחנו נשמח לראות אותך. תודה רבה לך. תודה, לילה טוב. לילה טוב.